ואנחנו תכף ננתח את כל הסיבות שגורמות לבעיה בתזרים המזומנים, למרות שיש רווח. אז לבעיות של תזרים מזומנים, כלומר, מה הכוונה עוד פעם? מה זה בעיית תזרים? אני שוב מדגיש, אני מרוויח, עקרונית היה אמור להיות לי כסף, בפועל אין. למה? 4 סוגים של בעיות תזרים, כשהסוג המרתק ביותר בעיניי הוא הסוג האחרון, הבעיות המבניות, אבל אנחנו נעבור עליהם אחד אחד, אנחנו גם נראה שהם קצת חוזרים, בדברים מסוימים הם חוזרים על עצמם, בכל זאת חשוב להסתכל עליהם ככה. יש בעיות בהכנסות, יש בעיות בהוצאות, יש בעיות בניהול, ויש בעיות מבניות. כמו שאמרתי, הן הכי מעניינות אותנו כשאנחנו באים לנתח עסקים, כי את הבעיות האחרות אפשר לפתור יותר בקלות, ואנחנו נדבר גם על הפתרונות כשאנחנו נדבר היום על כל נושא של תזרים. אז בואו נתחיל עם בעיות מסוג אחד, בעיות של הכנסות. יכול להיות שאני מרוויח ברמה העקרונית, ובכל זאת אין לי כסף בחשבון מפני שאני לא גובה את התשלומים כמו שצריך. יכול להיות שאני נותן אשראי ארוך מדי ללקוחות. שימו לב, זה לא אותו דבר. לא לגבות פירושו של דבר שאני סיכמתי עם הלקוח שהוא ישלם, אבל הלקוח לא שילם ואני לא גביתי. אשראי ארוך ללקוחות פירושו שאני מראש סיכמתי ללקוח שהוא לא ישלם. כלומר שהוא ישלם בשוטף פלוס אלוקים יודע כמה. לפעמים אין לנו ברירה דרך אגב. אנחנו עובדים עם מוסדות ועיריות וכולי שמשלמים בשוטף פלוס פלוס, וזה המצב, או עם גופים גדולים. ובסוגריים אני אגיד, יצא לי ללוות ספק של רמי לוי, שסיפק לו באופן בלעדי, זה היה בזמנו, אני לא אגיד את המוצר המדויק, את אחד המוצרים לא בסופר אלא באחת הרשתות האחרות של רמי לוי, וזה הזכות הגדולה שנפלה בחלקו להיות הספק של רמי לוי, מוטטה אותו והביאה אותו לפשיטת רגל ממש, לא בערך ולא כאילו, פשיטת רגל עם בעיות, עם משקיעים שנפלו אצלו, עם סיפורים ארוכים. למה? כי רמי לוי משלם מאוחר, והוא היה צריך לקנות את הסחורה מוקדם, ורמי לוי הוא לקוח גדול, שזו לכאורה בשורה טובה, אבל הוא לא היה מסוגל להכיל את כמות האשראי של לקוח כזה גדול דורש ממנו, ואז צ'קים התחילו לחזור. נושא נוסף שיכול, בעיה נוספת של הכנסות זה שהן פשוט לא מגיעות. אם אני בניתי תוכנית עסקית, ואני תכננתי למכור XYZ, ובפועל מכרתי פחות, וההוצאות שלי כן גדלו, כי אני יוצאתי, בניתי את התוכנית לפי משהו מסוים, אז יש לי בעיית הכנסות שגורמת לי לבעיית תזרים. אני יכול לקרוא לזה בעיית רווחיות, כי אני מרוויח פחות, אבל זה לא לגמרי מדויק, כי בסופו של יום אני כנראה אהיה רווחי, שזה מה שגם גורם לי הרבה פעמים לעשות את הטעות הזאת. אני מבין שהדברים ימחרו, אני מבין שאני אצליח להגיע ליעדים שלי, אולי באיחור. אבל האולי באיחור הזה גורם לזה שנכון לעכשיו אני הפסדי, נכון לעכשיו אין לי את הכסף. ואני צריך לשים לב לזה, וזה סוג אחד של בעיות תזרים.